שלום וברוכים הבאים. היום אנחנו מארחים את ענבל אבי אשתר. ככה מסתבר. מסתבר. בפודקאסט שלנו, אתם מוזמנים לעשות לייק, קומנט, שייר וסאבסקרייב. עוד רגע אנחנו נגיע אלייך ותציגי את עצמך. סליחה. פרק מספר 73, מפה לשם. היום נדבר על כל העולם הנומרולוגיה, מיסטיקה אפשר להגיד? גם. זה מיסטיקה זה הכותרת ונומרולוגיה זה בפנים? כן. מגניב. ואנחנו הולכים לשאול, איך הקסם קורה? תספרי לנו קצת, כמובן לחבר'ה שצופים בנו, לכי על זה. אז קודם כל תודה רבה. תודה שר שהזמנת אותי. אני ענבל לוי אשתר, עוסקת בנומרולוגיה כשבע שנים, מכוונת, מייעצת. אני גם מטפלת הוליסטית, אבל לא באנו לטיפול הוליסטי, באנו לדבר לגבי נומרולוגיה. כן. אוקיי? אז מה זה בעצם נומרולוגיה? נומרולוגיה זה תורת המספרים, זה התחיל בלטינית. נומרולוגיה, זה תורת המספרים. ומפה לכל בן אדם יש את השם שלו, יש את התאריך לידה שלו, ומתוך התאריך לידה ומתוך השם של הבן אדם יש את הייעוד שלו, גורל, שביל גורלו ומסלול חייו. ומפה נכנסים הנומרולוגים ונותנים מסלולים וכיוונים, כמו ששמים ווייז לבן אדם באוטו, אותו דבר שמים את זה לבן אדם, מה המסלול חיים שלו ביום יום, במשך השנים, מקטנות עד המשך, עד אינסוף. נשמע די דרמטי. די, אבל מכוון טוב. וואלה, זה כאילו, הרבה פעמים אני שומע, אני אקרא לזה ותסליחי שאני קורא לזה, מעין טענות, על זה שההכוונות, אני אעזוב את הנומרולוגיה בצד, כי, כן. כי אני יודע זה משהו אחר, אבל נגיד האסטרולוגיה שכותבים בעיתונים, זה כללי אש. נכון, זה כללי. למה כללי? כי לא מתייחסים לכל תאריך לידה, כל אדם בפני עצמו. זה כללי, לחודש. בדיוק, חודשי, ככה, אתה יודע, מה, מרקורי, זה, כל, נפטון, מתייחסים את זה ממש בכללי. אבל אם גם באסטרולוגיה הולכים ונותנים תאריך לידה, ובאסטרולוגיה יש גם תאריך לידה ושעת לידה שהבן אדם נולד בו. גם שעת לידה חשוב. שעת לידה, אז זה יותר ממוקד. עכשיו, אני יכולה להגיד לך מה ההבדל בין אסטרולוגיה לנומרולוגיה. אתה רוצה לדעת? אני אשמח לדעת, מה זאת אומרת? בשביל זה אנחנו פה, להבהיר דברים. יפה. אז אסטרולוגיה, היא אומרת לבן אדם, כביכול, מרגע שהוא נולד, מה קרה, באיזה מצבים הוא נמצא בחיים, אבל היא לא יכולה לכוון אדם, אם בן אדם רשום לו במצבים שלו, שיהיה לו עסק משלו, ושהוא צריך לעבוד מסביבת יותר נשים, מהסביבה יותר של הבית, או כמה ילדים, או כמה זה, ומה כדאי לו, והאם עם איזה גבר בדיוק מתאים לאותה אישה, כאילו שהיא תתחבר ותתחתן איתו, אז בנומרולוגיה זה מאוד מכוון ומאוד מדויק, מאוד מדויק, אוקיי? כאילו מה העיסוק, מה הגבר, מי הגבר שצריך להיות לה, מבחינת ילדים גם, ואיך להתנהג עם הילדים, אם יש בעיות עם ילדים מסוימים, אז איך להתנהג איתם, מה הצורך של אותו ילד, אוקיי? אז באסטרולוגיה, ואני אוהבת אסטרולוגיה, אבל זה לא ייתן את הדיוקים האלה, אוקיי? אוי. זה ממש ההבדל. כלומר, זה משהו מאוד מאוד פתוח, מה שאנחנו רואים בכל העיתונים, בכל המקומות, זה משהו מאוד מאוד פתוח, וגם קשה באמת לשים על זה את הנקודה על מה באמת כן ומה באמת פחות. זה ממש כללי. אוקיי. ציינת פה תחום שממה שאני מכיר, ממה שאני יודע, הוא מאוד שורשי בעולם הנומרולוגיה. זוגיות. כן. אני מניח שהרבה מאוד נשים, גברים, שואלים אותך על, על, על עניין הזוגיות. איך אנחנו, מה המסגרת של הדבר הזה? יש תכונות גבריות, נשיות, מה, תספרי לי. כן, יש מכלול, יש תכונות גבריות, יש נשים עם תכונות גבריים, ולא מחייב שהם גבריים, אבל יש בתאריך לידה שלהם שהם תכונות יותר שתלטניות, יותר עקשניות, יותר מחליטות, הן צריכות את המושכות, יש. ויש יותר את המכילות, ואת הרגישות, ואת הנעימות, והאימהיות יותר, ויש, מכל המכלול הזה יש ויש. מה הייתה השאלה?
לגבי זוגיות, איזה תכונות יש, איך אפשר לפצל את זה בינינו? אוקיי. אפשר לעשות מסגרת כזאת. אוקיי, אוקיי. אז לכן, מה שחשוב זה שהרי לא כל אחד מתאים לכל אחד. לא כל אישה, אם תאריך לדם מסוים, מתאימה לכל גבר. לא, אותו דבר גם גבר. אז יש גברים שהם יותר אוהבים, שהאישה שלהם היא יותר אימהית, יותר מכילה, יותר מפרגנת, יותר היא בשבילו. ויש גברים שאוהבים את הנשים שלהם יותר עצמאיות, יותר מפתחות קריירה, שעובדות ועושות קריירה וכאילו נותנות את הספייס שלהם. יש מכל וכל, מבחינת כל הנמרולוגיה והתאריך הלידה. אז בשביל זה צריך לדעת, הרבה פעמים מתקשרים אליי ולדעת התאמה. חיבור, האם הוא מתאים לי, האם כדאי לי, גם גברים, הרבה גברים מתקשרים כאילו כשהם נמצאים בצומת דרכים והם לא יודעים מה להחליט, האם זה נכון לי, אז אם זה בחורות צעירות, או נניח גרושות, או אלמנות, שמתקשרות כדי לדעת בייעוץ מי הגבר שאני צריכה, אז בטח שאני מכוונת אותם לשם. עכשיו אם אני רואה בתאריך לידתה של אישה, גרושה נניח, שצריך להיות לגבר מאזורים יותר של צבא, חוק, רשויות, מהנדס, עורך דין, מהאזורים האלה, אני אשלח אותה לכיוון הזה. לא לכיוון אחר. לא לסתם דוגמה, מישהו שהוא, שיש לו קיוסק. סתם דוגמה. אני אשלח אותה למקומות האלה, שאם היא כבר תכיר, אז היא תשים לב לסטטוס. אם הוא עורך דין, אם הוא עובד רשויות, אם הוא בצבא, אתה מבין? אז זה כבר כן. נותן לה את המיקום. עכשיו, אותו דבר לגבר. גבר מתקשר, רוצה ייעוץ, הוא מגיע. אני מכוונת אותו. אם אני רואה שצריכה להיות לו אישה שהיא יותר עובדת מאזורי הבית, יכולה להיות עצמאית ויש לה קליניקה בבית, או שהיא עובדת בגנים, או בבתי ספר, או דברים. כל המיקום הזה, זה. אז הגבר ילך למקומות האלה, אבל הוא לא ייקח מישהי שהיא הייטקיסטית, או עורכת דין. אוקיי? אני מכוונת אותו לאן ללכת, כל גבר, כל אישה, הם מקבלים את הכיוון הנכון להם, מה מתאים להם. כי אם לא, זה לא יעזור, זה לא ילך, זה לא הולך, זה מתחכך. יש, קודם כל, מכיר, דבר שני, יש איזשהו, נקרא לזה ככה, תכונות שמתמגנטות או נפרדות אחת מהשנייה? יש איזשהו כלל אצבע לסיפור הזה? נגיד שנתת דוגמה עם האיש שרוצה מישהו שעובד ברשויות. אז מה היא, או מה מסגיר אותה? אני אגיד לך מה מסגיר אותה. זה המספרים בתאריך לידה שהם הזכריים שלה. אוקיי? אוקיי. זה המספרים הזכריים. אז לכן אני רואה מה הזכרי אצלה שמתאים לה. ואם אני רואה גבר את המספרים הנקביים שיש אצלו, אז אני יודעת מה מתאים לו. אוקיי? איזה אישה. עכשיו, אם יש לו רק אישה שיש לה רק זכרי, וזה קורה, אז אני יודעת איזה גבר שיכול להתאים לה, אוקיי? גם כן. שהוא יותר דומיננטי, כי היא צריכה את הגבר, כאילו נשים שהם יש להם מספרים זכרים יותר, הן יותר נמשכות לגבר הזכרי והדומיננטי יותר, אוקיי? פחות כאילו מישהו שהוא מורה בבית ספר או דברים כאלה. או מהרקים, פחות רקים. או מטפלים, או מטפלים הוליסטיים, ודברים כאלה הם פחות יכולות להתחבר. כן, אני יכול להבין מדוע. תספרי לנו, אגב, דיברת על עניין של עבודה בבית, לא עבודה בבית, תספרי לנו, סיפרתי פעם על מישהי שייעצת לה בקטנה לגבי לעבוד מהבית, לא בחוץ. מה היה שם בדיוק? יש באמת... כמובן בלי שמות. ברור, בוודאי. כן, יש מישהי שיש הרבה, אבל אחת מהם, היא עובדת מהבית, היא עסקה מהבית, אבל היא רצתה שהעסק שלה יהיה בחוץ, לא מתוך הבית. רוצה לעשות שינוי, מותר לה, רוצה לעשות שינוי. אבל לפי כל מה שהפרמטרים שיש לה, בתאריך לידה לה ולבעלה, ואני לוקחת גם את הילדים, זה לא יתאים. היא צריכה עדיין לעבוד מהבית. מצידי, שזה יהיה בית מאוד גדול, אבל שהקליניקה שלה תהיה שמה ותנסה. עכשיו, היה לה קשה לקבל את זה. היה לה מאוד קשה. והיא בכל זאת הלכה לנסות לחפש. ואני אמרתי לה בהצלחה, אני להפך, אני משחררת. זה בסדר, מותר לה.
ולא הלך, ולא הלך, והיא הלכה לעוד, וניסתה עוד, וכל פעם היא שלחה לי עוד מקום, ומספרי בתים, וכאילו לקחת כאילו שיהיה לה קליניקה מבחוץ. כן, לנסות את ההתאמה הזאת, כן. זהו, חזרה הביתה. פתחה משהו הרבה יותר גדול מתוך הבית, וגם היא הייתה, אני מתייחסת גם לשנות אישיות, שיש להם הרבה הרבה משמעות לשנה אישית. אז גם לא התאים באותה שנה שהיא תעשה שינויים, והיא קצת היה לה קשה עם זה, וזה בסדר. אבל היא נתקלה בברקסים, והיא נתקלה בקירות, וזה בסדר, היא הייתה צריכה לחוות את זה. ובסופו של דבר היא באמת לא עשתה, ומה שהיא עשתה עכשיו היא יותר התרחבה, ופתחה משהו הרבה יותר גדול, והיא מודה על כך. כאילו, בסופו של דבר, זה היה נכון. כן, זה נשמע כאילו היה ממש מחסום כן. בדרך שלה. כן. כן. עכשיו, אני לא עוצרת בן אדם. אם אני רואה ש... כאילו, אני נותנת את הברכה, כאילו, בכיף, תנסי, אין בעיה. הכל טוב. אני יודעת מה יהיה. אבל בן אדם לפעמים צריך להתנסות כדי לחוות את זה, אוקיי? אז כן. היא חופתה וזה בסדר, מותר לה. אוקיי, זה... כלומר, אני אומר לעצמי שזה מדהים בעיניי שיש דבר כזה בתור הבן אדם האנליטי והשכלתני שאני... מדהים בעיניי שיש משהו שהוא לצורך העניין given, בגלל שיש תאריך כזה וכזה, ובגלל שהנסיבות הן כאלה וכאלה, כן. אז יש, אז לא תצליח למצוא משרד. כן. כן, נכון. כי זה... יש זמן מסוים שזה מתאים לבן אדם למצוא לו, יש מה נכון לא נכון מבחינת תאריכי לידה של הבעל, האישה והילדים, שצריך לקחת את כל המסביב ולראות האם זה נכון לאותו בן אדם או לא. האם תהיה נפילה, האם בעלה בסופו של דבר העיסוק שלו הוא אישית, כאילו יכול להיכנס לקשיים, וזה באמת קרה. באותה שנה באמת היו הרבה קשיים שם, המון קשיים. אז בסופו של דבר היא לא עשתה והיא הצליחה, והיא מצליחה, ברוך השם, היא ממש מצליחה. אז... איזה יופי. כן, זה מדהים. בואי נשמע על עוד, כלומר, הייתי רוצה לשמוע על עוד סיפור, דיברת על קשיים, אפשר לקשר את זה למשברים מסוימים, אני מניח שאין רק משברים של חיפוש משרד שבאים אלייך איתן. ברור. יש, דיברנו מקודם על זוגיות, יש משהו שהוא ככה שאת רוצה להעלות אותו כאן? כן, יש לי משהו מאוד חמוד לספר. ממש, ממש חמוד. משבר בזוגיות. כן, כן, בדיוק. אבל זה פשוט אחד לאחד, כאילו כמה שזה נכון מבחינת הנמרולוגיה. שהתקשרה אליי לפני כמה שנים, התקשרה אליי אישה מדהימה, בחורה, אישה מדהימה, ורצתה לדעת לגבי העבודה. ויעצתי לה לגבי עבודה, ואני רואה שהעבודה שלה, כאילו מה שהיא עוסקת בו הוא כל כך לא נכון. וניסיתי לכוון אותה למקום הנכון לה יותר, והיא קצת לא הסכימה, וזה בסדר. אנחנו משחררים. לה, כן, אני תמיד משחררת, ואז אמרתי לה שתיקח בחשבון שיכולים לבצר טריגרים בחיים שלה בזוגיות. והיא שאלה... כתוצאה מהעיסוק שבו היא עוסקת, כן. אוקיי. והיא שללה את זה על הסף. והיא כל הזמן טענה שהיא ובעלה בזוגיות הם כמו חברים, והם כבר יותר מ-20 שנה ביחד, וטוב להם ביחד, והם נורא אוהבים אחד את השני. אוקיי, אני מחובתי להזהיר. ממש ככה, אני מזהירה. רצה הגורל, סיימנו את הייעוץ, הכל טוב ויפה, שאלה גם לגבי הילדים, הכל טוב ויפה. עכשיו, באמת, זה אמיתי לגמרי. שנה לאחר מכן. ואיך אני יודעת שזה שנה? כי בדקתי את התאריך שהיא דיברה איתי, כאילו, שסגרנו בוואטסאפ. שנה על היום כזה? שנה, כן. שנה בדיוק. זה היה מדהים. לא יום לפני ולא יום אחרי. בדיוק באותו תאריך. הבחורה מתקשרת אליי. בוכה. בוכה, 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 בוכה. היא לא יכלה אפילו לדבר. ניתקנו את השיחה כדי שהיא תירגע, והתקשרה שוב. עכשיו, לקח לי זמן גם לזכור. לוקח זמן לזכור מי הבן אדם, כי אתה לא יכול לזכור עם כל ה... כן, עושים איזה ייעוץ ביום יום, כן, בדיוק. ולאט לאט התחלתי להיזכר. ואז הדבר הראשון שהיא אמרה לי, איך ידעת? איך ידעת? מה ידעתי? ואז התחילה להזכיר לי.
ופשוט מה שקרה זה שבעלה משום מקום, פשוט קם בוקר אחד, מסתכל עליה, אומר לה, אני עוזב את הבית, לא טוב לי. אני כבר לא אוהב. ככה, משום מקום, אלו המילים שהוא אמר. זה שוק, זה הלם, זה כאילו מאיפה זה בא לי? כאילו, אנחנו חברים טובים, אוהבים. זה הטריגר. זה הטריגר שהוא מאוד, לא כדאי שהוא יגיע. כלומר, היה שם משהו שכבר ראית אותו אז. כן. כי ראיתי שהעיסוק כאילו, שלה הוא לא נכון לה. כאילו מתבשל או... שזה יגיע. בדיוק. לא, הטריגר לא היה באותו רגע, זה יגיע. אני ידעתי שזה יגיע. אבל עזבתי, שחררתי, כי זהו, כאילו, אני אמרתי את שלי, אני משחררת. כן. כאילו, ואז בדיוק שנה, איך זה קרה שזה בדיוק על אותו תאריך, באותה שנה, זה פשוט היה, זה היה בכלל הלם. ואת ידעת שזה יהיה בעוד שנה? או שאמרת... לא, לא ידעתי שזה יהיה בעוד שנה, ידעתי, אתה לא יכול לדעת בדיוק באותו איזה תאריך, אבל אתה יודע שזה עומד להגיע, זה יכול להיות טווח של שנתיים, שלוש, כאילו זה מאוד תלוי גם בשנה האישית. הרבה פעמים הטריגרים מגיעים בשנות אישיות מסוימות שאנשים נמצאים בהם, שאז מגיע הטריגר. שכאילו גם בנוסף לאיזשהו מתח שיש להם ממקום אחד, מגיע מתח ממקום שני. כן. זה אגב תקף לכל דבר בחיים. נכון, באמת. בדיוק. כן. אז אני חייבת אבל לציין שמאז היא שומעת. באמת. וכבר כמה וכמה פעמים היא התייעצה, והיא לא ימנה שתהיה לה זוגיות, והיא ברוך השם בזוגיות. זה מדברת מקודם על הבעל וילדים. כן. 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 אבל היא לא ימינה. היא לא ימינה שחרב עליה עולמה, אבל היא לא ימינה שהיא תהיה בעולם אחר, שכאילו היא תתפתח, והיא לא ימינה. כאילו היא הייתה בשכול שלה, בכאב שלה, אז קשה לצאת מזה. אבל היום היא בעולם אחר לגמרי, מהממת, כאילו, כיף לראות אותה היום. מרגש, אין מה להגיד. כן, כן. סוף סוף אנשים מקשיבים. כן, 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 נכון, לוקח זמן. יש הרבה שבאמת מקשיבים מלכתחילה, מיישמים, עושים, ממש ממש כל דבר, במיוחד גם צעירות, הרבה צעירות ש... בואו תכוון לקבל כיוון, ייעוץ לגבי מה אני אמורה לעסוק, מה כדאי לי ללמוד, מתי אני אתחתן, ילודה, אתה מבין? כאילו, הם הרבה יותר קל לכוון אותם. אבל אם אתה לוקח אישה כבת 45 או 50, שהיא מקובעת לגבי כבר העבודה, בשאלה, שכן, כן. קשה מאוד להוזיז, אלא אם כן, עד שהיא מקבלת את הסתירה. עכשיו, זה או שהיא מתפטרת או שמפטרים אותה. זה לא יעזור, זה מגיע. זה בסופו של דבר מגיע. יש לי סיפור מהמם לזה, אם תרצה. יאללה, פנקי אותי, מה? בשביל מה אנחנו פה? יאללה. אז אני אספר על איזו אישה מדהימה, מדהימה, מדהימה. אני חייב לשאול אותך לפני. מה זה אומר מדהימה? אישה מקסימה. מקסימה, תחומית. צ'רמרית. כן, כן, היא שומעת, מקשיבה, חיה, נושא, כאילו, יש בה חיות, באמת חיות. לא כל דבר קושי, כל דבר התנגדות ודברים כאלה. ממש מדהימה. האמת שאני גם מכירה אותה. בפן האישה אני מכירה אותה. והיא התייעצה איתי לפני כמה שנים, וגם כן ראיתי... שכל מה שהיא עושה הוא לא נכון, וגם מתי היא מגיעה הביתה מבחינת העיסוק שלו הוא לא נכון. והיו הרבה טריגרים דווקא מבחינת הילדים והבעל. לא בזוגיות, הבעל הרבה עם בעיות בריאות, וגם הילדים. גם בעיות בריאות וגם בעיות שהם יצרו מצבים מאוד סבוכים ורגישים בתוך הבית. ואמרתי לה, והיא נורא אוהבת את העבודה שלה. מאוד, מאוד, מאוד. ואני מבינה, קשה לצאת ממקום שאתה מאוד מחובר אליו. והדבר היחידי שאני אמרתי לה, עד שלא תקבלי את הסתירת לחי, עד שלא יגידו לך, תצאי מפה, את לא תזוזי. וכך היה. לאחר 3 שנים. זה... התחלפו הבעלים. לא הסתדרו עם הבעלים החדשים. וזה הגיע מהר מאוד, ככה טיק טק, כאילו בקטע פיתורים, לא מתאים לנו יותר. זה היה שוק בשבילה,
כי היא הייתה מאוד מחוברת למקום, אבל היום, אחרי מה שיעצתי על לגבי העיסוק שלה, מה היא צריכה לעסוק ואיפה להיות, היא הכי מאושרת באדם איפה שהיא נמצאת היום. ממש. ממש מאושרת באדם. היא לא מבינה איך היא התעקשה אז. סליחה שכתבת אותך, אבל היא לא הבינה איך היא התעקשה לא ליישם את זה. מה גרם לה כאילו ממש להיות מקובעת ולא לזוז מהמקום שבו היא נמצאת? אני סוג של שואל, סוג של תוהה. נתת את הייעוץ. אנשים נשארים באותו מקום בגלל שזה נוח, בגלל שזה מוכר, בגלל מה... כלומר, בערך, אם אני אקביל את זה, בערך מהרגע שנתת ייעוץ כזה, תשמעי, זה הולך לקרות, השעון חול התחיל. כאילו, אין גם, אין משהו אפילו מספיק ברור, כלומר, זה הכי ברור שאפשר על הנייר. למי שמוכן להקשיב. אבל איך האנשים שמקבלים בשורה כזאת נמצאים במצב של הכחשה כל כך חזק? עכשיו, ברור שהם אומרים לעצם, יש לי חיים שלי, ויש פה, ויש שם. נכון. גם כשזה קורה, הם עדיין מופתעים, אני מניח. כן. אבל מה המניע העיקרי כלומר, איפשהו לאחוז בקרני המזבח, כי הרי היו סימנים לפני זה, היא פשוט כנראה הייתה עיוורת מלראות אותם. כן. למה ההכוונה מגיעה ואומרת, צריך להחליף, לעשות שינוי, פיצור? כי יש מצבים, השאלה טובה דרך אגב, יש מצבים שהטריגרים כבר נמצאים, הבעיות נמצאות כבר, אוקיי? הרי בסך הכל, בן אדם כשרע לו בחיים, או שהוא נמצא בצומת רם, הוא לא יודע מה להחליט, או זוגיות במשבר וזה, אז הם צריכים ייעוץ. אז הם צריכים הכוונה. מה לא בסדר? מה אני עושה לא בסדר? עכשיו, נכון, אתה צודק לגבי עיסוק שבן אדם כאילו מקובע, הוא רוצה, הוא עובד, טוב לו, זה החיים שאני בחרתי. עכשיו, זה לא שבא נמרולוג, אני מאמינה ככה שכל הנמרולוגים ככה, הוא לא בא ואומר, אם יהיה, לא, אסור. זה צריך כאילו להביא לאט לאט את הבן אדם לקבל למה יש לו... דרך אגב, נמרולוג עולה לבד על הטריגרים. הוא לא אמור שיגיד לו. הרי כשאתה שבא לקוח ומתייעץ, כי עיקרון הנמרולוג צריך להגיד את כל הדברים. כן, נמרולוג יש לו כביכול את הקלפים. אז הוא עולה על המשברים, הוא עולה על בעיות של בריאות, הוא עולה על הרבה דברים. כספים, שנפילות עם כספים... משברים בהוצאות לפועל ודברים כאלה, זה גם כן. אז אוקיי, אז למה הגענו לזה? מתוך מה זה מגיע? כן, אלו הרגלים מובילים לזה. אז בדיוק, אז אפשר לאזן את המצב, אפשר להביא אותו למצב באמת מאוזן, ולכן פה אני נכנסת, אני אומרת את זה בצורה מאוד כאילו, לא חד משמעית וחותכת וזה, לא. שאם רוצים לאזן, יש אפשרות, יש פתרון. הפתרון הוא לעשות א', ב' וג'. האם זה מתאים לך? את חושבת שאת מסוגלת? לוקח זמן להקל, אבל בסופו של דבר, הרוב הגדול, למען לשמור כאילו על יציבות בחיי המשפחה, הם עושים את השינויים. הם עושים את השינויים. וואלה, כן, זה עושים, הרוב. עושים, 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 כן. וואלה. כן, כן. אני מופתע לשמוע. כן, אבל כשבן אדם רוצה איזון, ושחיים בריאים, נורמליים וכספים, במיוחד אנשים עם בעיות של כספים, שלצערנו היום יש המון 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 בעיות בענייני ממון, כסף. לא מצליחים לסיים את החודש, מהיד לפה. לא מצליחים, אוקיי? זה לא קורה. בפרק אחר אנחנו מדברים על זה. גם, בכיף. גם אם הם ירוויחו אפילו 30,000 שקל, כל אחד מהם, זה לא משנה. זה משהו ש... זה טריגר. זה טריגר שהכסף פשוט בורח, לא יעזור. כן, זה, אני לא מדבר שאנחנו נדבר על זה, אני מדבר על זה שכבר יש לנו כמה פרקים על זה בפודקאסט שלי, כאילו בפודקאסט שלנו. אוקיי. אגב, למי שכתבו לנו שאלות, אנחנו נגיע להם לקראת הסוף, ככה שתדעו, למקרה שלא אמרתי ולא ציינתי. דיברת לגבי איזשהו, בין אם זה משברים פיננסיים, יש מישהי שלאחרונה יש לה איזושהי צומת דרכים בעיסוק שלה, מישהי שאת מכירה באופן אישי שהתייעצה איתך? כן, בטח. בוודאי.
יש לא מעט. אני אבחר תחום. אני רוצה... לא, אני רוצה, כי יש כמה, אבל אני רוצה לקחת משהו שהוא מאוד משמעותי, מאוד מאוד משמעותי. אני אקח על בחורה, שעד לא מזמן, עד לפני כמה זמן היא עבדה בבורסה, והיא אחרי, יש לה שלושה ילדים בבית. ובדרך כלל, בדרך כלל, כשיש שלושה ילדים, בדרך כלל מגיעים הרבה נשים, יש להם צומת דרכים, הם רוצות לעשות שינוי בחיים, אחרי שלושה ילדים, ממש. יש הסבר שמסבר את האוזן של הבן אדם הגיוני, או שזה... כן, כי כל ילד יש לו את הצורך שלו, זה גם כן קשור לתאריך לידה. כל ילד יש לו איזה צורך מסוים, משיכה מסוימת, יש ילד שזקוק מאוד שאמא שלו תהיה יותר בבית, שאמא שלו תפנק אותו יותר, לא הצהרון, לא הגננת, לא הבייביסיטרית, אמא. רק אמא. רק אמא. אז לכן, אז מרגישים גם את השינוי, וגם אישה, כאילו, כאימא, היא יודעת שהיא הולכת, שהיא נמצאת במקום, כאילו, וגם היה קצת טריגר, האמת, שהיה קצת טריגר גם בזוגיות, אוקיי? היה לה טריגר גם בזוגיות. וכן, היא הגיעה, ועשינו חישוב מסלול מחדש. והיא עם תואר, בלי כל קשר היא עם תואר, אמנם לא למה שהיא הייתה אמורה לעסוק, אבל היא עם תואר, זה כבר פותח איזשהו דלת. והיא הלכה ולמדה. התעסקה בתחום היהלומים. היא התעסקה בתחום היהלומים, יפה, היא הייתה בבורסה. והיא למדה משהו שקשור באבחון, אבחון של ילדים, אוקיי? שהיא יכולה להיות גם עצמאית, והיא יכולה גם לעסוק בבתי ספר, בגנים. מקומות כאילו הרבה יותר... בהתחלה, איך, היא לא ידעה לאכול את זה, כאילו אני, מה, אני אלך עבוד עם ילדים, זה קצת היה לה קשה לקבל את זה. והיום, לאחר כמה? שנתיים, שלוש? היא מודה על כך. היא מודה על כך, על השינוי שהיא עשתה, כי זה השינוי הכי טוב שקרה לה בחיים. כי קודם כל היא אוהבת העבודה. היא מקבלת סיפוק מהעבודה. מהילדים, מההורים, מהבתי ספר, מהמורות, מהמורים. אז השינוי שהיא עשתה הוא ממש לטובה, וגם הכל התאזן, כאילו ממש התאזן שם. גם הבעל יותר עבודות, והזוגיות שלהם, ברוך השם, הרבה יותר מושלמת מאשר מהמשברים שהיו להם. אז כן, אז זה אחד הדברים שכאילו, בן אדם לפעמים קשה לו לקבל את השינוי. לעשות שינוי. קשה לו. אבל ברגע שהוא עשה אותו, וזה לוקח זמן, כאילו, אני אומרת לאנשים, קחו את הזמן שלכם, הכל טוב, זה לא מעכשיו לעכשיו. קחו את הזמן, תעכלו. קודם כל צריך להקל בכלל. אבל ברגע שהם עושים את השינוי, עוד לא נתקלתי במישהי שבאה ואמרה, או מישהו, זה הכי לא מדבר אליי, זה לא דיבר אליי ואני לא עוסק בזה. לא, כולם הגיעו לייעוד שלהם, ופשוט הם, זה עשה להם ממש אושר, איזון בחיים. כמו שאני אומרת, מן השמיים הם הגבול, כאילו... איזון זה גם פונקציה של איזושהי התפתחות כלשהי, לא? כן. זה כאילו... הקשיים הם חלק מאיתנו. נכון. אבל אתה יכול לגבור על הקשיים האלה. כן. אתה יכול. הדבר הראשון זה להיות מוכן. אין דבר כזה שאי אפשר? אפשר. רק המוות הוא אי אפשר, כן? אבל כל דבר, אפשר. גם חולי, אפשר איפשהו גם לרפא אותו, לעזור לו כדי שהוא לא יחמיר. כן. אנחנו חייבים לסגת, אז כדי שהוא לא יחמיר, אז אנחנו חייבים לעשות שינוי. גם בחולי אנחנו רואים את זה. אוקיי, כלומר, הנכונות לבצע שינוי עולה פה הרבה. וזה אולי מה שאני לוקח. כלומר, אני אומר לעצמי, אני אתן לך דוגמה. בבקשה. לאחרונה אני שומע הרבה את העניין של, לא יודע איך זה יוצא, בימים האחרונים, אני שומע הרבה את העניין של לקוחות לא מקשיבים לי. עכשיו, לא ממני, כאילו גם ממני, אבל גם מאנשים אחרים, שבמקרה פוגש את הבן אדם, הוא אומר, וואי, אתה לא מבין. אני אומר להם מה לעשות כל הזמן, פאקינג לא מקשיבים לי. אז כשאני שומע את הדברים האלה, וזה, אני קורא לזה חוק השלוש, קודם כל אתה לא לבד. בדיוק.
אני לא לבד, אבל כנראה שאם אני שומע את זה שלוש פעמים וזה קולע, כלומר, וזה לא עובר לידי, אז יש שם משהו. יש שם משהו שמטריד אותי. וזה לצורך כן אולי הבקרה העצמית הזו זה מה שהכי חשוב. כי אמרתי קודם, יש תמיד סימנים בחוץ. יש סימנים מלא. נכון. רק שנייה, יופי. וזה העניין שרק נשים לב עליהם. נכון. אני אשאל את השאלה הבאה. איך מספרים מסוימים יכולים לתת לנו הכוונה כלשהי? כלומר, נניח אני היום, יום ההולדת שלי הוא 23. מה זה יכול להגיד? עכשיו, לא אכפת לי שלא תנתחי אותי באופן ספציפי. אפשר גם. אני אומר, כלומר, איך זה שהיום הזה הוא 23, זה משפיע לי על החיים. כלומר, איך עושים את החיבור הזה? כי זה נראה לי כמו חיבור. אז יש הבדל, אני הבנתי את השאלה, אבל יש הבדל, למשל, מי שנולד ב-23 או מי שנולד ב-16. נכון? מספרים שונים. שבוע הבדל. נכון, יש הבדל. אז ב-23 יש לך מספרים של יותר הכלה ואמוציות ויצירתיות וחופש וספייס ותנועה ובחוץ ויותר טיסות ויותר כמה שיותר להיות עם אינטראקציה עם אנשים, כאילו, אוקיי? Mm-hmm. בוא ניקח את ה-16 שהוא יותר מאוד ניהולי, יותר, הוא יותר אימהי יותר, יותר עם הרבה אינטואיציות מאוד חזקות, הרבה יותר מיושב, הרבה יותר צריך את השקט שלו, את הרוגע שלו, אתה מבין? אז יש המון המון הבדלים, זה כמו שאתה תגיד לי, אז מה, אז כל מי ש-23 הוא אותו דבר? אז קודם כל יש... אני מניח עוד... שלא, אבל יש מסגרת. נכון, אבל זה כמו שאני אגיד לך, בתאומים, הרי תאומים הם תאריך לידה הזה, נכון? כן. נולדו אותו דבר. אבל השמות שלהם הם שונים. אגב, אני תאום. אתה תאום? במקרה. מקסים. לא ידעתי. אז השמות הם הרבה הרבה יותר, גם כן, יש להם משמעות מאוד מאוד חזקה בשמות, כאילו, גם להמשך חייו של האדם, למסלול חייו, אוקיי? יש להם גם כן תכונות. לשם יש תכונות. כי כל אות יש לו מספר, וכל מספר הוא יש לו תכונה. אז... יש הבדל במספרים שמגיעים מתאריך הלידה למספרים שמגיעים משמות? אני לא מדבר על העוצמה, אלא זה אומר דברים אחרים. זה תמיד מתחבר. הרבה פעמים אתה תראה שמות, רוב הפעמים, במספרים שיש בשמות, זה מתחבר עם שיש את המספרים האלה בתאריך לידה. אוקיי? אוקיי. כן. אז יש חיבור. זה בן אדם מחובר לעצמו. אוקיי? אבל אם זה בן אדם שהתאריך לידה לא תואם ל... השם, המספרים של השם לא תואם לתאריך לידה שלו, אז הרבה פעמים הוא בקונפליקטים עם עצמו. הוא לא מצליח להתחבר לעצמו, הוא לא יודע מה הוא רוצה מעצמו. אוקיי? אז לפעמים יש כאלה שמוסיפים עוד, יש כאלה עושים שינוי שם לבד. אני לא מייעצת בדברים האלה לשינוי שם, כי אני חושבת שבן אדם איכשהו נולד, אפשר אותיות AV איפשהו להכניס, אבל ממש לשנות שם, אני קצת... לא מסכימה עם זה. אלא אם כן, זה ממש משהו ממש ממש חריג. אז יש הבדל בין מספר למספר, מתאריך לידה לתאריך לידה. כי השם משנה גורל אפילו? כן. זה הסיבה למה את נמנעת מזה? כן. וואלה. ומי מייעץ בעניינים כאלה בכלל? כאילו, מי מרשה לעצמו? מי שמרשה לעצמו? הרבה פעמים רבנים, יש גם נומרולוגים שעוסקים ונותנים שירות כזה. אוקיי, אז בואי ניקח איזה שהם כמה תחומים מרכזיים שאת יותר נוגעת בהם. מהם? אמרנו זוגיות, אמרנו קריירה. עבודה, ילדים. אני תמיד נוגעת בקטע של ילדים, צורך של ילדים. כל ילד בא עם צורך כלשהו. משברים, כמובן, עסקים, גם עסקים. עסקים, כלומר... שותפיות, האם מתאים לבן אדם בכלל להיות בעסק עצמי? או שלא. כאילו, לא לכל אחד מתאים להיות עסק, שיהיה לו עסק עצמי. והאמת שאתה יודע איפה ראינו את זה? בקורונה.
שהרבה עסקים עצמאים שבכלל לא היו אמורים להיות... שלא היו אמורים להיות קיימים בכלל. נכון. וסגרו ונכנסו לקשיים כלכליים, לצערנו, וממש. אז אלה אנשים שלא מתאים להם. ויש אנשים שלהפך, מהקורונה התפתחו לעצמאות. סיגו, כן. עשה להם בדיוק, הביאו אותם את הגורל שלהם, לייעוד שלהם, והלכו למקום הנכון ולמסלול הנכון. אז הרבה אנשים תראה שבקורונה עשה להם ממש טוב, והרבה עשה להם בדיוק הפוך. הקורונה ממש באה, נתנה פה את השינויים לכל אדם ואדם באשר הוא. בין אדם לאדם, במשפחה, שבכלל, אני חייבת לתת איזושהי דוגמה, אנחנו מדברים פשוט על הקורונה, שהיה הרבה מקרים, הרבה מקרים, שהורים שפשוט כבר לא יכלו לעבוד במקומות עבודה, או שסגרו, או שהחליטו שיעבדו מהבית, אז פתאום הורים מוצאים את עצמם זוגות, תוך הבית ביחד, לא רגילים, כי היא קריירה, ועובדת עד 7-8 בערב, והוא בכלל גם כן עובד עד איזה 5-6-7, גם כן לא מוסבר. פתאום הם נפגשים, רואים אחד את השני, כאילו, טריגרים. כן, אנחנו כבר לא מתאימים, כי התאמנו כשאנחנו מרחוק. כשאנחנו רחוק, אנחנו יותר מתאימים. אין הרבה אינטראקציה. אבל כשאנחנו מתחילים להתקרב אחד לשני, ואנחנו מתחילים להכיר פתאום האוכל, זה שאנחנו בכלל בן אדם וגבר מתחכך אחד בשני בבית, זה כאילו משהו לא... לכן ראינו הרבה עלייה בגירושים, דווקא בקורונה. זה גם... נקרא לזה ככה מניסיון שלי שקידמתי כמה עורכי דין לגירושים, זה קורה בחגים. כאילו הקטליזטור קורה בחגים. גם בחגים. אבל ממש, כאילו העוצמתי היה, תראה, ביום יום יש את זה. זה חודש אנשים היו בבית, חודש וחצי אנשים היו בבית. אבל גם ביום יום אתה תראה אנשים, אבל מתי שמענו את זה ממש? דווקא בקורונה שהכל סגור, שהקודש, פתאום בן אדם כאילו צריך להתמודד עם הבן זוג שלו, הבת זוג שלו, כאילו, ומה אנחנו עושים בכלל ביחד? אין את המה. למה? הקריירות. הרבה פעמים, גם מבחינת עריכי לידה שאין את המה, וגם מבחינת הקריירות שהן לא נכונות, או לאישה או לגבר, זה הכל. זה קטע, אני אספר לך משהו בקטנה ממשהו שהיה לי בצבא. איי, בכיף. שזה בול. היה לי חבר מאוד טוב, אני יכול גם להגיד את השם שלו, קוראים לו טוביה. חבר באמת ממש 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 טוב. פילוסוף כזה, דטלש, זה אלה שחוזרים בשאלה הארדקור. אוקיי. והוא חזר בהרבה שאלות. אז היה לנו שבוע שהיינו רצוף אחד עם השני. כאילו, ישנים, אוכלים, סיורים, הכל ביחד ברמה של... אח. ממש אח. אח בבטן. כן. ורק של חצי מטר כל הזמן אחד מהשני. ואחרי, נהיה לי 8 ימים או משהו כזה, באנו אחד לשני, אמרנו לו, תשמע, אני אוהב אותך אחי, אבל... נמאס לי ממך. יפה. פשוט נמאס לי. נמאס לי ממך, בוא נחליף. בוא נעשה איזה חילוף, נרענן את השורות. ונשארנו חברים מאוד מאוד טובים. אני אומר לעצמי, כאילו, איך אתה יכול לשמור על רענון שורות, שכאילו אתם בשולחן מחשב אחד לשני כזה. כן. שולחן מאולתר באפריל 2020. עד כדי כך שאפילו לא יכלו לסבול את הנשימות אחד של השני. עד כדי כך, כאילו, זה ממש הכל היה, הצורת אכילה, זה, כן, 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 זה ממש היה, וואו, זה... צערנו, כן? לא שלא עוברים את זה ביום-יום, אנשים עוברים את זה ביום-יום, לצערי, באמת. זה לא כל כך. אבל לא כזה, ככה, קיבל כזה רעש, והרבה, הרבה, הרבה מאוד, הרבה מאוד. זה רק הטבע. והאמת שהיו כאלה דווקא שמאוד התחברו, והם פתאום יושבים בבית. מצאו אחד את השני מחדש. מה זה מצאו אחד את השני? פתחו עסק ביחד, סתם אמרו, ניקח את האוכל. פתאום היא אוהבת לבשל, הוא טוב בלשווק, טוב באיזה, אז ממש החיבור היה, הוא משווק, מפרסם, היא מכינה את האוכל, הוא עושה עוגות, וראית עסקים שמהבית, ווואי, איזה אהדה הייתה לזה, כאילו, זה הכי הצליח, ועד היום הם עושים, אנשים עושים עד היום. כי זה ממש מתאים להם, זה מה שפיתח אותם, שהקורונה נתנה, כאילו, יש לה את החיובי ויש לה את השלילי, זה הכל. תמיד יש. נכון.
יש איזושהי תקופה שאנחנו מגיעים אליה בתקופה הקרובה, משהו שאנחנו צריכים להיזהר או להוקיר אותו, או משהו שאת אומרת לעצמך שלצורך העניין, היום אנחנו ב-30 לחמישי, האם אנחנו צופים, אני לא יודע מה להגיד, כי אני לא יודע מה לשאול. אוקיי. האם יש איזשהו אירוע גדול מתוכנן כלשהו שאנחנו צופים אותו בקרוב? גלובלי. אני יכולה להגיד לך שכמו שיש שנה אישית לבן אדם, שכל יום הולדת, מיום הולדת ליום הולדת, השנה האישית משתנה לו. אוקיי? יש לה משמעות אחרת בחיים. בסדר? אז אותו דבר זה יש גם חודש, ואותו דבר יש גם יום. עכשיו, אם אתה מסתכל גלובלי, אז כמעט גלובלי, אז זה כאילו אותו תאריך של אותו יום, עם אותו חודש, והשנת לידה. אז כולם חווים, אז יש לפעמים, אתה נכון, אתה מכיר את זה שיש לפעמים ימים שכולם כזה, וואי, מה זה אני עייף, מה זה לא בא לי, מה זה אתמול. אני חשק. זה כבר יומיים היה. כן, זה האובך. לא, לא, זה לא האובך. אוקיי, האובך, בסדר. כן, קח את זה. כן, נאשים מישהו, צריך להאשים מישהו. אבל כולם היו כזה בכבדות וברע, וזה בסדר, זה נורמלי, אבל אנחנו עוברים את זה, אנחנו נכנסים לחודש אחר, ונכנסים לשנה עוד, כאילו נכנסנו לשנה של שנת הלידה של ישראל, שזה שנה של תשובות, שנה של שינויים, שנה של ניתוקים יכול להיות. אז הכל בסדר, זה מתאים גם, כמו שיש שנה, יש חודש, יש יום. זה הכל. אז אנחנו הרבה משתמשים בזה גם, אם למשל בן אדם רוצה לפתוח עסק. אז מסתכלים גם את השנה האישית שלו, מתי, באיזה חודש כדאי לו, והיום הכי בטוח לאותו בן אדם. ברמה הזו? ברמה הזו, כן. ממש ככה. ובאיזה שהמס הכנסה יהיה פתוח? מתי הוא יגיע אליו. דרך אגב, הרבה גברים מתייעצים איתי לגבי עסקים, לפתוח עסקים, לקנות עסקים, שותפויות, למכור, הרבה מתייעצים איתי לגבי זה, וזה ממש... כלומר, זה פינפוינט, זה משהו כן. שאת אומרת לעצמך. אם אני אומרת שהשנה אין מצב, תשכח מזה, כי חבל, אל תחתום לו על חוזה, אל תעשה שום דבר, אל תקנה. אם הוא יקשיב, ובדרך כלל הם מקשיבים, הם בסדר, כי כולם מפחדים לפספס כסף, להפסיד, כי תהיה הפסד, אין מה לעשות. אז אם הם שומעים, הם זוכים, באמת, והם זוכים. אם לא, אז, וזה נדיר, ממש נדיר אם מישהו לא התעקש, ממש נדיר, ממש נדיר. אם מישהו לא התעקש והיה מעמוק? כן, כן. זה נדיר. כאילו, היה איזה עקשנות דווקא מחול, הרבה מתקשרים אליי מארצות הברית להתייעץ לגבי עסקים, והיה איזשהו טריגר, וזה מה שעיכב אותו, ומזל שהוא לא עשה את זה, כאילו. אז הוא הבין שהוא... אוקיי. העיכוב עשה לו טוב. תספרי על סדנאות שלך. אני מניח שזה... היית לאחרונה בחול? הייתי. תספרי לנו קצת. נכון, הייתי, הייתי. שתפי אותנו. וואה. זה היה מסגרת יותר לביקור ועבודה. הזמינו אותי לעשות שם סדנאות. וסדנת נשים. היה מהמם, היה מדהים, כמו שבארץ, אבל שם זה קצת שונה. כי נשים שם, או גברים, הם יותר בקטע של עצמאות. גם נשים וגם גברים. נשים דווקא שם הן עובדות יותר מהבית. יש להם יותר עיסוקים מתוך הבית. וגברים, יש להם את העסקים שלהם, אוקיי? אז בסדנה כמובן אני מדברת, מסבירה, כאילו זו קבוצה גדולה של נשים, 15 נשים בדרך כלל, ומסבירה מה זה נמרולוגיה ומה המשמעות שלה, ונותנת לפי תאריכי לידה לכל אחת רק את הדברים הטובים. לא נוגעים בדברים אישיים, כי זה לא צריך לעניין אף אחד. מסיבות יפה. מובנות. אז דברים טובים, שמחים, כמובן שאני מאשרת כל אחת לשאול שאלה אחת, כל אחת שאוהלת, לא דברים אישיים יותר מדי, משהו שמתאים לפורמט. לא מה שנקרא שאלות המתפצלות. בדיוק. ותוך כדי זה אני כמובן, אני עונה לכל אחת, גם את השנה האישית וגם מה הייעוד שלה, אוקיי? ואז כל אחת בוחרת לעצמה. כמובן שאחרי זה היו גם לקוחות, כאילו, הם הגיעו כלקוחות, לייעוץ אישי, אחד על אחד. אבל, כן, זה טעימה. כן, אבל הסדנאות, וואו, זה אנרגיות, אי אפשר להסביר אותם. זה... את האמת שהרגשתי דרך מזה, איך הסברת את זה. כן. כלומר, כי יש פה,
המון אנרגיה חיובית, בטח... בטח שזה בא באינטראקציה כזאת, נכון, חול. נכון, נכון, הישראלים. כן, שיש בכלל כאילו קהילתיות משוגעת בחול. נכון, כן. מאוד מאוד מאוד, קהילה מאוד גדולה, מאוד מחוברים אחד לשני, מאוד עוזרים אחד לשני. אבל תשמע, הרבה משם שהם לקוחות שלי, לפני כמה ימים, גם כן. מארצות הברית, אחד אחרי השני, כאילו טלפונים, הם עדיין מתייעצים, עדיין שואלים אם מישהו למשל רוצה לפתוח עוד עסק, לקנות עוד עסק, האם זה הזמן, האם כדאי לי. אז באמת, אני יכולה לתת דוגמה במקרה הזה, שזה לא התאים לאותו רגע. הוא היה צריך לחכות ליוני, הוא צריך לחכות ליוני, והוא באמת מחכה ליוני, כדי לקנות את העסק שהוא רוצה להשקיע בו. בחורה שעוברת עכשיו משבר דווקא בעבודה, והיא הייתה לקוחה שלי, ונעזרתי אותה מפני משבר, ונכון שהיה לה טוב בהתחלה, אבל עכשיו היא עוברת שם את המשבר, אז אוקיי, מה הכיוון? אז אני עוד פעם, שולחת לכיוון שאני כל הזמן אומרת, כאילו, כל אחד ליהודו, כן? והיה עוד איזה בחור אחד שגם כן, בתהליך מסוים, גם מבחינת עבודה, גם מבחינת זוגיות, אז גם, אני כל הזמן, גם בארצות הברית, גם פה בארץ, כל הזמן הלקוחות, באינטראקציה איתי, כל הזמן שואלים, כי הם רואים, והם הבינו שכל מה שנאמר, זה אחד לאחד. סליחה. כיף. וזה אמיתי, וזה נכון. הם הולכים על זה. זה מה שיפה, זה מה שיפה, שבסוף הם חוזרים, הם כל הזמן חוזרים. כלומר, הם כל הזמן מרגישים את הצורך להתייעץ איתך, או לגעת בדברים מסוימים שהם לא נגעו. כדי לא לעשות טעות, כדי לא ליפול. עוד פעם, כמו שדיברנו על עסקים, או עבודה. כן. כאילו, למה שהוא ייקח איזה שהוא יקנה עסק וחלילה זה לא מתאים, זה לא הזמן, או שזה לא בשבילו בכלל, אז זה טוב מאוד שהוא שואל, אוקיי? כי עד היום כל העסקים שהוא לקח, היו טובים, הצליחו, שגשג, מתאשר. אז יש בזה טוב. זה רוצה להמשיך בקו הזה. כן, בדיוק. יפה, ממש ככה. אוקיי. בואי נעשה קצת, נשאל שניקח כמה שאלות מהגולשים, מהגולשות. יאללה, זורמת. בואו נראה מה כתבו לנו. אופה, הגעת מה זה מוכנה? כן. מעולה, בואי נראה את השאלות עצמן. יש לנו את השאלה הראשונה, נתחיל מהאחרונה. כן, כן, מחר? כן, יש לנו שאלה מגולשת שכתבה לנו מגולשת בעמוד העסקי. אגב, אם בפעם הבאה אתם תרצו לקבל תשובות על השאלות, אתם מוזמנות לעמוד העסקי, אנחנו מעלים יום, יומיים לפני שאלות, תצטרפו ותשאלו. כדאי לכם. כן. בוא נלך על ליאורה. מה אתה אומר? כן, זה כן, ליאורה... מתבקש. בוודאי. אז טוב. תאריך לידה 31/5/75. כן, כן, מחר. מבקש לדעת מה קורה עם זוגיות. 3 שנים לבד ופרדסה בחיי. מה הכיוון? 1.5 שנה בבית כרגע. לאחר 10 שנים בעולם הבנייה. מכאן. ומה שלך. אז ליאורה, קודם כל נאחל לך מזל טוב. כי מחר זה יום הולדת שלך. איזה כיף. 31/5. אז רציתי להגיד לך, קודם כל, שאת מאוד ורבלית, והפצח הוא כלי עבודה שלך, ואת צריכה הרבה לייעץ ולהדריך, וזה מאוד ייתן לך המון בוסט בחיים. לגבי זוגיות, אז בואי נגיד ככה, שהשנה האישית שלך, שאת עכשיו מחר נכנסת אליה, היא שנה של יותר משוב אישי שלך, שנה שהיא יותר של חשבון נפש עם עצמך, שנה שהייתי ממליצה לך לא לעשות דברים חדשים, כגון לקנות רכב חדש, לעשות מעבר דירה, זה לא הזמן. אז מ-2024, מאי 2024, זה יהיה הזמן הנכון לגבי כל פרמטר שתרצי, לגבי זוגיות, לגבי התחלות יותר טובות, לגבי עבודה, אני אדבר איתך לגבי עבודה. עסק בבנייה זה בסדר. עדיין את צריכה לעסוק מהאזורים של הבנייה, של תיווך, מקומות של חוק, רשויות, מבנים, קרקעות. אני כן הייתי הולכת יותר לקטע של תיווך אצלך, במיוחד אצלך. את מאוד תצליחי בזה, כי את בחורה מאוד יצירתית,
את יש לך את הקווים שלך, את מאוד פרפקציוניסטית, מאוד אוהבת את החופש, אז גם תיווך זה ללכת, לבוא, לחתום, סיורים בכל מיני מקומות, אז זה כבר יעשה לך טוב, ואת ורבלית, שזה הפה שלך, זה למכור, אז את יכולה למכור. מאוד ניהולית, מאוד עצמאית, פחות אוהבת שאומרים לך מה לעשות. עכשיו, אני, לגבי הגבר, לגבי הזוגיות שלך, אני יכולה להגיד לך שמאוד יתאים לך גבר גם כן, או עורך דין, או מישהו יוצא צבא, או מישהו שיש לו עסקים, או עוסק בכספים, בנקים, דברים כאלה, גבר דומיננטי. זה הגבר שיכול מאוד מאוד להתאים לך וללכת יותר לכיוונים האלה. טיפ קטן, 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 פחות להיות ביקורתית, כי את גם ביקורתית כלפי עצמך, אז פחות להיות ביקורתית, להוריד קצת מהביקורתיות שלך, כי לפעמים זה מהווה קשיים. ויותר צחוק ויותר הומור, כי את אוהבת צחוק, את אוהבת הומור, אז יותר להיות משוחררת מהבחינה הזו. ובעזרת השם, המון המון הצלחה, אבל תזכרי שמשנת 2024, מאי 2024, את הולכת לעבור שינויים. שנה הזו הייתי מציעה לך ללכת ללמוד משהו, אפילו לעשות קורסים, ללכת ללמוד. את תצליחי, לא לדאוג. גם כספים רשומים בגורלך, אז השמיים הם הגבול, אז גם בשבילך, ובעזרת השם, המון המון בהצלחה. אני אצטרף לאיחולים. איזה יופי. בואי נראה לגבי, אנחנו רוצים את גל? גל. גל. נולדה 22 לחמישי, היום הולדת גם לפני שבוע. כן. 97, אשמח לדעת איפה, לא, אני לא רוצה את השאלה הזאת. שאלה פגרת. סלחי לי גל. מה כדאי לעשות מבחינת קריירה לחיים? אוקיי, גל, בואי נראה, אנחנו נעשה רגע את החישובים שלה. גל היא גם בחורה מאוד רגישה, מאוד אמוציונלית, גם אוהבת ספייס, אוהבת חופש, חופש הביטוי גם, פחות אוהבת שקובלים אותה, היא גם צריכה לנוע ממקום למקום, פחות להיות סגורה במקום אחד, זה לא רק כל כך יעשה לה טוב, כספים יהיו בגורלך, לעבור לגבי דירה, כי כאילו כספים, יש לה רשום לה שיהיה לה כספים בגורל. אה, כאילו... זה יכול להיות גם הגבר שיגיע אליה והוא עושה כספים, כאילו עסקים ודברים כאלה, וזה יכול להיות שהיא, כאילו, עוד לה או לא, זה לא משנה. אז אני יכולה להגיד לך שכאילו איפה עדיף לי לגור, זה את צריכה לבחור, זה אף אחד לא יכול לבחור לך. בוא נראה אם עכשיו את בקטע של מעבר. אוקסי, אז הייתי אומרת, לא, כבר זכרתי בעל פה. יפה. אגב, היא לא סתם מסתכלת, יש פה עוד מסך, שאנחנו רואים את השאלה. אז אני אגיד לך, לא לעשות מעבר כרגע, השנה הזו פחות, כי אם אתה עשי עכשיו מעבר עוד הפעם, זה יכול להיות אפילו באמצע השנה שתצטרך לעשות עוד הפעם מעבר, אז אם את יכולה לדחות את המעבר הזה לשנה, זה יהיה מעולה. גם כן, למאי 2024, זה יהיה הרבה יותר טוב. מבחינת קריירה, אני יכולה להגיד, אם את לומדת עכשיו את סטודנטית, אז אני צריכה לדעת גם מבחינת מה את לומדת. האם את לומדת תקשורת, האם את לומדת טיפול, האם את לומדת עסקים. זה מאוד מאוד חשוב לדעת מה את לומדת. אבל את צריכה משהו הרבה יותר בחופש שלך, ומשהו שקשור לעסקים ולכספים, גם יהיה לך טוב. זה יעשה לך טוב. בהצלחה, גל. אז מה שאת מנסה להגיד זה שהיא צריכה להישאר בחיפה. כרגע עדיף לה שלא תעבור. אני... כי אם היא תעבור, זה עדיין יהיה לה עוד הפעם מעבר. מוקדם מדי? כן, לא, לא, זה לא שנה למעבר. השנה האישית שלה היא לא שנה למעבר. שנה אישית. כן, שנה אישית, זה לא שנה למעבר. אוקיי. כן, נזרום עם השנה הזו. אם אפשר. בעזרת השם, באמן ואמן, כן יהיה רצון. אמן. עדן אריה. עדן אריה. מהיכרותנו. כן. אשמח לדעת מה צפוי מבחינת זוגיות ועבודה. טוב, אז לגבי עבודה, אוטוטו ביוני,
יוני 2023, את נכנסת... אה, וואו, מעבר לפינה. כן, ממש. אז את נכנסת לשנה שהיא מתגמלת. שינויים בעבודה, זה יכול להיות, אם את נמצאת במקום עבודה כבר מסודר, אז יהיה לך תגמול שם, כספים יותר יזרמו אלייך, תנאים יותר טובים, תנאים סוציאליים יותר טובים. זו שנה הרבה יותר מתגמלת מהשנה שעכשיו את נמצאת בה, ואוטוטו את עוברת לשנה הרבה יותר טובה, הרבה יותר קלה, הרבה יותר נינוחה. אז זה לגבי העבודה. לגבי זוגיות, דווקא בשנה הזו היא יכולה, שנה הזו ושנה הבאה, במיוחד שנה הזו, את יכולה להניע את הגלגלים לגבי היכרות. היכרות לגבי גבר, ואת יכולה עד כדי כך שלהיות למסד את עצמך כבר שנה הבאה. לחתונה, כן, כן, כן. יכול להביא אותה למסוד של חתונה כבר בשנה הבאה. אז וואו, המון המון בהצלחה, עדן. כן, בהצלחה גם לבן זוגך. גם עדן, הבן זוג שלה צריך להיות מישהו מאוד ניהולי, מאוד עצמאי, מישהו עם כספים, עסקים. זה הגבר שלך. מעניין. כן. מרגים בקצב הזה יגבון או הגברים. ואנחנו נלך לכיוון קצת אחר. יש לנו בעולם הנומרולוגיה, מיסטיקה, יש לנו עוד איזשהו שירות שאת נותנת אותו, שאני קורא לו לנומרולוגיה כלי אבחוני. גם, אם, נכון. אם אפשר להגיד את זה ככה. כן, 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 גם. כמובן, יש עניין של משימות, יש עניין של הכוונות, דברים מהסגנון גם הזה. גם פסיכולוגיה. בדיוק. ויש כלי טיפולי. שאני מכיר אותו באופן אישי. תספרי על הכלי הטיפולי שאת משתמשת בו. אקסס בארס. ראיתי את הפרצוף. אני לא יכולה איתך. מה? תספרי. אני אספר. יאללה. אספר? כן, טוב, בבקשה. אז הכלי הטיפולי, מה שאני עושה היום, זה לצערנו, אנחנו נתקלים בהרבה הרבה הרבה ילדים, נערים, נערות, נשים, גברים, שיש להם הרבה בעיות חרדה. חרדה וטראומות. עכשיו, הרבה פעמים אפשר לשלם, מה שאני עוסקת, אני אתחיל בזה שמה שאני עוסקת בטיפול ההוליסטי, זה אני עוסקת באקסס בארס. עכשיו, אקסס בארס הוא טיפול אך ורק בנגיעות בראש, ב-32 נקודות בראש, שלחיצות עדינות, וזה עובד המון על תדרים, על אנרגיות ותדרים, אוקיי? זה עובד המון על התת מודע שיושב לנו. אז עכשיו, הרבה אנשים יש בהם את החרדות, במיוחד בחורות צעירות, 20, 21, 22, 23, שזה בא על ידי טראומה מסוימת בילדות. הרבה פעמים אני גם משלבת את הנמרולוגיה עם טיפול, אוקיי? נותנת ייעוץ, ואחרי זה הם עולות למיטה טיפולים, ואנחנו עושים טיפול. זה מאוד משחרר, זה מאוד עוזר לחרדות, אנשים עוברים ממש שינויים. אני יכולה להגיד לך סתם דוגמאות על היפראקטיביות, קשב וריכוז. אז נשים שיש להם, או אנשים שיש להם בעיות של קשב וריכוז והיפראקטיביות, אז זה גרם להם איזון, זה הרגיע אותם. זה גרם להם איזון, זה כאילו הם לקחו כדור. מישהי שהיא עם חרדה, אז פחות. זה לא שזה, כאילו הם עושים טיפול, אז מיד זה עובר. לא. אבל זה פחות, לעומת החרדות הרגילות שתמיד נמצאות בבן אדם, שיש את הדפיקות לב, מחנק. אז פתאום יש דפיקות, אבל לא חזקות כמו שהם היו, ופתאום אין את המחנק כמו שהיה, אז כאילו זה מאוד עוזר, ופתאום מקבלים יותר, כן. ופתאום יש מין יותר ביטחון ויותר נשימה. אנשים יותר נושמים, וזה עוזר פלאים. הטיפול הזה הוא ממש עוזר פלאים. גם בארצות הברית אני עשיתי את הטיפולים האלה, ואנשים היו קמים מהמיטה, כאילו, יש אחד שתקום עם בכי, יש אחד שירגיש שהוא, סתם דוגמה, כאילו, ישן, כאילו היה עליו, כאילו, לקח סמים באותו רגע, הוא הרגיש את זה שהוא מרחף. כל אחד קיבל את זה בצורה אחרת, אבל כעיקרון, אין דבר כזה שזה לא עוזר, שזה לא מביא משהו, או פחד ממבחנים. יש הרבה אנשים, סטודנטים,
עם פחד ממתן. כן, ציינת את הבנות הצעירות. בדיוק, אז הם באים, ולפני מבחן, זה אפשר יום לפני מבחן אפילו, אפשר באותו יום, והם עושים את זה, ואז הם יותר רגועים, ואין אחד שלא הצליח במבחן. כולם הצליחו במבחן, כאילו היה להם רוגע, מיקוד, היה להם את המיקוד, זה הביא אותם למיקוד, אוקיי? בלי כדורים, בלי שום דבר. אז זה טיפול מדהים, ובמיוחד מי שמשלב את הנמרולוגיה עם ה-access bars, זה בכלל שילוב, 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 שילוב ממש מדהים. חריג בנופו. ממש. אני רוצה שאם יש לך משהו אחרון להגיד, תרביצי עכשיו לפני שנעשה סיכום. זה הזמן. משהו אחד, משהו אחר להגיד? משהו שאת רוצה לציין, להעלות, משהו שחשוב לך. שכן, חשוב לי מאוד שלא לפחד מהנמרולוגיה. בכלל, במיסטיקה, לא צריך לפחד. זה לא משנה אם זה נמרולוגיה, אסטרולוגיה. יש אנשים שמפחדים משינוי, אבל הם צריכים להבין שהשינוי הזה, בסך הכל, מביא אותם למקום הנכון והבטוח והמאוזן, אוקיי? כאילו, אם מישהי יש לה עיכוב בהולדה, לא סתם יש לה עיכוב, לא סתם, כי כעיקרון אתה רואה שכבר היו צריכים להיות לילדים, אבל למה זה מתעכב? יש לזה משמעות. אז לכן לא צריך לפחד משינויים, השינויים הם רק טובים, גם לגבר וגם לאישה. ובכלל, גם עם ילדים, אם יש בעיות עם ילדים, למה הילד עושה בעיות, למה אנחנו צריכים ללכת למטפלים בשביל הילדים, למה אנחנו תמיד כאילו הכל סביב הילדים, למה? זה לא סתם קורה, יש לזה סיבה. ופה נכנסת הנמרולוגיה והיא נותנת את הפתרון לכל בעיה ולכל סיבה שיש. אז לא לפחד. יש המון שחוששים, כאילו, אתה שומע את זה לפעמים גם בשיחה, כאילו, את הפחד הזה, כאילו, לא, קודם כל, יש המון צחוק, המון הומור. יכול להיות גם בכי, כי נוגעים בדברים רגישים. בהחלט. אבל הרבה הרבה הומור. ואני יכולה להגיד, מתוך ניסיון, אני רואה איך הם נכנסים, ואם הייתי יכולה לצלם איך הם נכנסים ואיך הם יוצאים, זה שני אנשים שונים. כאילו, נכנסים בחשש, נכנסים הגוף מקובצים. גם, מקובצים, הגוף כפור, והם יוצאים ובחיבוק, ולא שאני, אני תמיד מקבלת בחיבוק, כן? אבל יוצאים תמיד בחיבוק, ונשיקה, ווואי, איזה מזל, ותודה, ואיך הארת את עיניי, למה בכלל חשבתי, למה לקח לי זמן הרבה, הכל טוב. זה קורה, זה קורה להרבה, אבל מה שאני באמת, באמת תמיד ממליצה, לא לפחד. מקסימום, תעשו מה שאתם חושבים. אבל תמיד טוב להקשיב, להתייעץ, לקבל עוד טיפ. זה? בהחלט. אז אני אעשה פה איזשהו סיכום קצר. דיברנו על, נתנו עצות. אנחנו יודעים על הנומרולוגיה עכשיו. מהי שיטת ה-access bars? דיברנו על כמה סיפורים שיכול להיות שהם נוגעים אליכם. למי ששמע אותנו היום. נשמח לקבל כל תגובה טובה, רעה. לא משנה לנו, פשוט תגיבו. שתפו את החברים. שתפו את החברים, זה משהו מאוד חשוב. מאוד. תייגו אותם. זה הפרק מספר 73. אני מודה לך. אני מודה לך. היה לי כיף. שהצטרפת אליי, או שאני הצטרפתי אלייך, נראה לי היום. סיים. מוזמנים לצפות בנו בעוד פרקים, ואני מקווה שבקרוב מאוד תתרחישו. יאללה, צ'או, חבר'ה. ביי.